מעזר השם יזבורך, זה נמם שיחסימן תוף קוף יותחי אסמירלטן סעיב זין. זוג דמך בו. מתחילין בערי מויס עטבן, עם איטיב נסריה, אסיפה שטונקינה, ואיז בקויצים שאוי מד לעסוקי. איז דמך בו דוזר מקצר ווסטוצדו. הנה משתבור המאסבר. מומגילות יסימן תוף צדיקי, שנמנט נוחננט, אז דה המחליקס, סוסידו מוקצה יום תבסיס המזמחמו במוקצה יום תבמור וישאבס מפסקן ורב יודה. עוד עני, גאי דה מחר בה לשיטוס וסברנג דורטן, אז יום תבז ממחמיר, איז לא ידם קום טויס, אז המנש, עוד גיעת תבן, הברג פונשטרי, ועושר אותו סרנגיתון אין האויצר, למייכל באי מצוס, בלטן נופש פטר דיקה צייט. עודר, המנש עוד הרנגיתון אלצר אין אויצר, צוס אובם פווינטר דיקה טג. איז למייסה דוס ניש מוזמן, צוס ניצן יום תב. דוס, לא יתרב יודה דס מוקצה, ונז יום תב ברכן תזך צוס ניצן לעסוקה, עוד צו מחן עצווי תזך, צוס גם פעסן פעדי באימה, תורה נישט, וסי ניש בוחן. איז איבונס פסקנן ורב יודה יום תב מזמח ממוקצה, תורה מניש ניצן, ותורה נישט הרויס למן אלצר, פונה אויצר, עוד התבן פונה אויצר, צוס ניצן יום תב לעסוקה, עוד הלאחי לבין מויסוב. עובדם קום דמחר בזוגן, התומס היא גבור המצב, הסיליק תקי נויצו, או בסיקאי לגבור, סנישרוי למייך לבאימה, סגבור טיב נסריה, הסגבור פשטונקן די באימה אסטוס נישט, וסרצח תקי זוג דמשתברורו, הסשטרק פשטונקן, עד אפיל אתוס צורייבם, אתוס איזיין רוי לבאימה. ונאיך זוג דמחר בביז בקויצים, הסנישטוי נמקין קויצים, אידוס חוזה צומחם פונם פלטה. איז ויתר אותו ששי מוקצה ואיז אוי מדור לאויצו. אבל אז נשרוי ניש למייכל באימה. הוא ניש לטיט. הוא מדרשר עצון להקצוף ושוכנו אחוריו. אז סגבור דרמצב פונפר יומטב. ועל הניש טבעה את הגבי מכניסס היום מוקצה. בלייבת אס מוקצה גנצי יומטב. ואז גבור אוי סמוקצה וסיפוניצטר אוי מד נור לעסוקה. אבל ברגע סגבור קיילה נופר יומטב. איזה בור אוטומטיש אוי מד לעסוקה. אפילו אונקין הזמונה מבויד יום. פרפר דס ניש כמוקצה. או בתקה דווקא, אז איך הטבע מסליק לא יצא? או בפושט הטבע מסליק לא יכניסם לא יצא? איזה ודה, אפילס איזה עומד לאכול אז באימה, כן אמח לי את זה, אני מתני יום טבע. אז אמחת, אז לעסוק עד אף האנדר שימושים, אז איניש כמוקצה, יגן צזח איזנור אז איך הטבע מסליק תינו יצא. מגנם יש לבור הפונטז, אז אפילי נויף מסיבור טויס מוקצה וסיגבור מפשטונקן, תורמון עושה שובין מח מנמפק לך, אז אם אמחת לעסוק, נור אותו בסימן צוגי בונד מערב יום טבע. לא חזר בגדי משתברורו, עדי גנץ איזך אינו ונשטרי די טבן איז טרוק וסירוי לעסוקה. או בתום אסיפה יכתה, אפילה אם תגרוי סעסוקה ידס רוי, אל דמוגן אברום, אסיבלי פמוקסה מטורס נשניץ לעסוקה יום טב. או בנחמד מוישה מפקפק אין דברי המוגן אברום. לקצוד המשתברורו, הפושט איזך, עדי גנץ דים פומחה בריזים אותו גזוקת אינו לא יודעים מחמיר עם תא, כי נסימן תוף צדיקי ונמחר באלט וזה. או בלא יודעים מקילים וסיבות ונגרבן כתירמו, אז מנשמע חמיר עם מוקצה יום תב מור וישאבס, קומטויס, המפסקת ורב שימן, איז מגמנה מפונו יצר, סי תבן, סי יצים, אפילו סיניש גבעון פשטונקן, ועל אויצר איניש כמוקצה לדעס רב שימן, ונדים מקילים פסקת יום תב ער ורב שימן, סישטוקין אקסטר עם מוקצה יום תב. דוז ודרמו דוגור נשדמנט, אבל אפל לא סך, אבל סגישרים מדורת ניסים את תוף צדיקי. זוג דמחר בסעיף חס, נויטלים עצים הסמוכים לדופן העסוקה, ומעסיקים בוהם. אז קודם כל זאת המשתבור עד למייס רפמד בעסוקה, ועושה זו עשו לציל. אבל למייס את דור דין את זין ארדזל בזך, בעסוקה, ועשמות הסגיבויית, פסוקס, פיום תפסוקס. זה עובדם שתי ילדות סיספושת, נאמן אימית ניום תב אלצר פוניסוקי עליהם פונדיטפנה, סודו פוניסחח, עבד את תורמנישט, סיסטירה זבניין. נור הזה חקיינס, ועושה סמוכים, אותו סגילקט למדית פאנס, אם בלדות עושה שגימח צזה מדית פאנס, אידו נשבות על צודי סוכה, נשתו כי ניסר סטיר את הסרופ נמן, איז מוקצה איך נשתו אינדם, אבל אתה חתחיל לגיטרח, אתה תומר הדף אין תורס נמן, אבל הרבה יסתוך עושה נשתו כי ניסר צוס נמן, ועושה נשתו כי ניסוי סר אינדם, אותו לחתחיל לגדעת, אתה גיטרח, אתה תומר הדף תורס נמן, אין נשתו אינם כי מוקצה, אפילו לדו יסרים מוקצה יום טוב. או בתקדף, כי נשמחו בלקרקע. תומס ימרחו בלקרקע, תומס ישנמן, איפסי קבוע, נסחי לכפוני סוכה. לקצוד המשתברו נוח הנקוד איפוני פוסקים. הדוזס ממג נמן לדווקא הסמוכים, ועושה לי זאת נסתם. או בתומר אתה כגלג די קיינס למדית פאנס, כדי צופה שטרקרן צופה צור מחן גרבה דית פאנס.
ist er viele, sie nicht geackelt zusammen mit dem Teufel, es liegt neben dem Teufel. Aber die Matore ist, geht zu verstärken dem Teufel, wird das Bottle zu dem Teufel, mit Toros ist der Opfer von dort als Säuser. Und er viele hat das zugelegt, noch wenn der Teufel ist gestanden auf dem Platz, wird das ein Heilig von dem Teufel, es wird Bottle zu ihm, und mit Toros nicht zu von dort, inmitten Jomte als Säuser. Bezer Hashem, Divri Aramov, Melanda, Komedikashir, und bis da ist der Reintikashir.